הילדים לכל המסגרות בכל הגילאים, לשמור על הבריאות, הכל בסדר, אבל מסגרות פורמליות ומסגרות בלתי פורמליות יכולות להיפתח כבר היום. יש מיליון דרכים, מיליון דרכים לפתוח אותן כבר היום, וזה הרגע, זה הזמן, באיחור של כמה חודשים. אנחנו דורשים גם שידאגו לילדים שנשארים בבית בגלל סיכון בריאותי או כל דבר אחר, שיהיה להם מענה מלא ומושלם כמו שמגיע להם. לכל ילד במדינה, לכל נער במדינה, לכל נערה מגיע חינוך, מגיע שיתייחסו אליהם, מגיע שהם יוכלו לראות את החברים שלהם פנים על פנים, לא בקוביות בזום. קוביות בזום הם לא תחליף לחברות. בהצלחה לנו. כל הכבוד לך.